בשנת 2013 סיימתי לראשונה את ההסמכה שלי כמאמן אישי. למדתי שנה וחצי והייתי בטוח שאם אני רק אעלה פוסט הזמנה, אנשים יעופו על זה ויהיו לי מלא לקוחות, וסוף סוף אני אוכל להתפרנס ממה שאני אוהב לעשות באמת. בפועל, במציאות, זה לא מה שקרה. מה שקרה זה שאומנם קיבלתי הרבה לייקים ותגובות מפרגנות, אבל לא מאנשים רלוונטיים ובטח לא כאלה שיהיו מוכנים ללכת איתי לטווח הארוך. היום אני מבין שמה שעשיתי אז זה היה יותר פרסום ולא שיווק. כי שיווק מבחינתי זה גשר שמחבר בין עסקים ללקוחות. וכדי שהגשר הזה יעבוד כמו שצריך, הדבר המרכזי שצריך לקחת בחשבון זה ללמוד איך לפתח מערכת יחסים חזקה, רגשית ואותנטית עם קהילת הלקוחות שלנו. קוראים לי יקיר גבאי, והיום אני עוזר לעסקים לבנות את הגשר הזה שמחבר בין לקוחות לעסק שלהם, כדי שהם יוכלו להפיץ החוצה את המומחיות שלהם ולמשוך הרבה יותר לקוחות מדויקים, איכותיים, לטווח הארוך.